יש לך דקה. אני אעשה את זה קצר. אני באתי בכובע אחר בכלל, מנכ"ל ניקה ספורט וקהילה. אנחנו גוף צעיר 4 שנים, משחקים בשדה, והמומחיות שלנו זה לפתח תוכניות. זה מה שאנחנו עושים, אנחנו מגיעים ל-12,000 ילדים, קדר של 40 מאמנים. אני רוצה לגעת דווקא במשהו שכמעט לא דיברו עליו, כמעט לא התייחסו לגילאים הצעירים, כמעט לא התייחסו לגיל היסודי. אי אפשר לבנות תשתיות אם לא מתחילים מלמטה. אני חושב שזה לא מקבל התייחסות. דבר נוסף, הרפרנס זה צריך להיות העולם. אני שנה שעברה הייתי בכנס מדעי האימון בפריז, ודיברתי עם קולגות מכל העולם, והם מדברים איתי על מודלים שבארץ כמעט אף אחד לא מדבר עליהם. זאת אומרת, אם אנחנו עושים צעד אחד קדימה, אז שם עושים 10 צעדים קדימה, והפערים הולכים וגדלים. דיברו פה על העניין של השמנה, אבל מחקרים גם מראים שילדים שהם לא קורדינטיביים, יש להם נטייה להשמנה. אבל אם אנחנו לא נותנים להם חשיפה, אז זה לא קורה. אני יכול לדבר על זה המון. אני מאוד הייתי שמח שהגוף שלנו ואני גם נתרום לשיח, כי אנחנו חושבים שיש לנו מה לתת גם לחינוך הגופני. דבר אחרון, אתה דיברת על הרלוונטיות של משרד החינוך לתלמידים, אז מה עם הרלוונטיות למורים? אוקיי? כי המורים לא מקבלים כלים מספיק טובים, ולכן שיעורי החינוך הגופני לא מקבלים את האיכות שלה היא ראויה. אוקיי, תודה רבה.